אז רציתי לספר לכם קצת על עצמי. אז אני אספר לכם מה עברתי כשהייתי ילדה. אז עברתי חרם בבית ספר מילדים. היו מרביצים, נמקלים אותי, עושים עליי חרם. אז נכנסתי לדיכאון ולא סיפרתי לאמא שלי. לאט לאט הפסקתי לאכול, פחדתי להיחנק מאוכל. הייתי באה הביתה ומשאירה את האוכל בתיק. אמא שלי כל פעם הייתה בודקת והייתה רואה אוכל בתיק, והיא הייתה מעירה לי, קוראה למה את לא אוכלת. היא הייתה מכינה לי ארוחת צהריים, הייתי נכנסת לשירותים ובוכה נועלת. עד שאמא שלי הייתה מעירה לי ומעירה לי למה את לא אוכלת. אז הייתי חוזרת מהבית ספר, הייתי זורקת אוכל בתיק, בשיחים, בשביל שאמא שלי לא תהיה בבאסה מזה שאני לא אוכלת, שאני מחזירה אוכל. כל פעם היא ראתה שאני יותר